Si comme moi, vous ne parvenez jamais à visiter tous les recoins d'Israël en un seul voyage, InfoLife TV a trouvé pour vous la solution, Mini Israël. Oui, bonjour. Aujourd'hui, nous nous trouvons au parc Mini Israël, qui existe depuis quelques années déjà, que vous avez dû certainement visiter. Et cet été 2007, on a mis en place un jeu qui s'appelle le défi familial. Smadar Efrat, la directrice incoming du parc, va vous en parler un petit peu plus longuement en hébreu et vous raconter de quoi il s'agit. Je vous invite tous à venir jusque fin août sur le parc, sur ce merveilleux site, vers 18h. À la tombée de la nuit et profiter de toute cette infrastructure magnifique. Donc je vous dis au revoir, je vous laisse avec Smadar. Merci. Shalom. אנחנו נמצאים בפארק מיני ישראל. מיני ישראל הוא בעצם כל ישראל בשעה וחצי. כל ישראל נמצאת פה בפארק הזה. מיני ישראל הוא פלטפורמה ללימוד כל הפנים של ישראל. התיישבות, היסטוריה, ארכיאולוגיה, צמחייה. ובקיץ הזה, בקיץ 2007, אנחנו חיברנו משחק שהוא גם כתב חידה, משלב משימות אקסטרים, כיף וידע. זאת אומרת שזה בעצם המיצוי של היות הפארק, פארק אדיוטיימנט. אנחנו מזמינים אתכם היום להצטרף למשחק. המשחק קיים בעברית וגם לתיירים באנגלית ובצרפתית. מקבלים כתב חידה. שמפנה אותנו ממודל למודל, מגלים בכל תחנה את התחנה הבאה ומשתתפים בפתרון השאלות והחידות. בחלק מהתחנות תמצאו תחנות פעילות, קיר טיפוס, אומגה, מגלשיים, משחק זיהוי על המפה, חליבת פרה אלקטרונית ועוד ועוד כל מיני משימות שמשלבות גם את הידע וגם את הכיף. לצרפתים ולתיירים בכלל, לאנגלית, יש לנו דף עם שאלות, אז זה קל מאוד לענות ולעשות את המשחק. ענינו על שאלות, על חידות, היינו בנהלל, היינו ביפו, היינו באקו, היינו בחיפה, בנגב, עשינו אומגה. Ben, c'est pas si mini que ça, ça me paraît même très grand. Mais c'est très impressionnant, très agréable.